אני חיילת בצבא ההגנה של ישראל. בנוסף לכך יש לי עסק שקוראים לו מודה ברזיל פיטנס, שזה בעצם חנות אונליין של בגדי כושר שאני מייבאה מברזיל. ובנוסף אני דוגמנית. אני מרגישה גאווה שאני משרתת במדינה הזאת, כי זה מקום ש... התפקיד שלי זה מקום שפעם נשים לא היו יכולות להגיע אליו, ובעצם זה שעכשיו אני מייצגת משהו אחר, בעצם בזה שאני בצבא, ואני מרגישה גאווה שאני משרתת בצבא הזה, כי זה גם מעצים את הנשים, גם אני עושה משהו משמעותי, שזה היה לי מאוד חשוב כשנכנסתי לצבא, ואני מרגישה שאני עוזרת לאנשים.